רוצה לעלות עם הרכבת, מי שלא, נעלה ברגל. פרטנון, עבדנו למטה, מתחילים את הטיול עכשיו. אודיון, נשמש, נשמעת מוזיקה, שירים, ואינת הדבר. ברקע, תונה. משהו יפה, דעייה להקרופלית. מודי הפרטנון, היום נמצאים בשיפוץ, יש הטוענים שזה כבר 20 שנה. רואים חלק מבט נוסף על הפרטנון, לדרום. מבנה הפרטנון, כפי שהיה אמור להיראות.
числа? Наверное, 4, сейчас прошу. בעניין הפרלמנט, אז איתו התקיימו החלטות משמר. מעבר תרמופילאי, יד זיכרון ללאונידס מלך ספרטה, שלחם בקסרקסס מלך פרס. במעבר הצר בלמו יוונים מועטים את הפרסים עד שהוגפו ונגפו. הפסקת צהריים בעיר בולוס, עיר נמל, עם מעגנה, הרבה סירות, הרבה ספינות, גם עוניות. נסיעה בעיר בולוס. כפר עניה נמצא גבוה גבוה מעל העיר בולוס. Αρχίζει ωραίο τελειώνει με πόνο. Οι πικραμένες καρδιές το ξέρουνε μόνο. Είναι κατώ στην άμμονα χτίζεις παρά. רוצה כמויות אדירות, פה עדיין האוויר. הנה קדוש תנעמון אפיזיס פלאציה. אין בציפור בין העצים, וכן שפור ביצים, ושתיים, ועצים זיווקה משהו, יכול להיות שתקראו לו ספנת העיר, נמצא, בנוי על צלע ההר. מדון מאוד מאוד תלול. סמטה בפעם הקלוצה, נקי, מסודר, מטופח. תפי מים, מים זורמים כל הזמן. מים מינרליים, יותר מהטבע. עץ הדולף של מקרנוצה. Μένει και το κλέμε τη συμφορά. Τώρα δεν είσαι αντάξει τα άτσαλα. Τι χαμένει.
Κάθε βράδυ βγαίνω να πνιγώ. Αυτή ρηχταμένη, αιώνες παγωμένη, δυο ψυχές δεν βρήκαν καταφύγια. ישו, נזר מטאורה, הפעם בדמות אישה. רגע! קדביקסמני, να ζήσουν ένα ερώτα επίγειο. אנחנו יודעים שחלק מהציבור זה מה? אמר לי, זכות המדינה שלי. בואו, άστρα με στη λασπουριά. Μαύρος μάγκας ο καιρός και μαυροφύγει. Ούχνε θε η καρδιά, πάρε μυρωδιά. Το λάδι εδώ σκέφτε και ζήσε το ταξίδι. Αυτή νύχτα μένει αιώνες παγωμένη, που δυο ψυχές δεν βρήκαν καταφύγιο. Κι ήρθαν στον κόσμο ξένοι και καταδικασμένοι קיים במגזר של סטפן. שהם נשקפים, ממש אישית של מלון דוניאדה בעיירה קלבקה, למעלה על ההר מוזר סן סטפן, הוא ביקרנו לפני כשעה. Yeah.